שלום לכולם, ברוכים הבאים לעוד סרטון שלנו מסדרת הסרטונים של תכנות לוחות ארדואינו בעזרת ממשק BQ, והיום יש לנו קטע מוזיקלי מיוחד. למי שלא מזהה, מדובר בסימפוניה התשיעית של בייטהובן, יצירת מופת לכל הדעות, והיום אנחנו הולכים ללמוד איך ליצור אותה בעזרת לוח ארדואינו שלנו והזמזם שנמצא בערכה. אז כמו תמיד, מה הדבר הראשון שאנחנו עושים? אנחנו מחברים את הרכיב שלנו ללוח, והיום אנחנו הולכים לחבר את הזמזם שלנו שאני מחזיק פה. אנחנו נחבר אותו לפורט 5 בלוח שלנו. אחרי שהחלטתי שאנחנו מחברים את זה לפורט 5, אנחנו יכולים בעצם לגשת למלאכת התכנות, והיום אנחנו נכיר את הפקודה של הזמזם. יש פה שתי פקודות של זמזם, כמו שאתם רואים, יש לנו בזר ויש לנו advanced buzzer. ההבדל ביניהם הוא באמת הבדל שהוא קטן אבל מאוד משמעותי. הבאזר שאיתו אנחנו נעבוד היום, אנחנו סך הכל צריכים להגדיר לו לאיזה פורט אנחנו חיברנו את הזמזם שלנו, איזה צליל אנחנו רוצים לעשות מתוך אוקטב הרגילה, דו, רה, מי, פה, סול, לה, סי, ולכמה זמן אנחנו רוצים להפיק את הצליל הזה. ב-Advanced Buzzer, בדומה לעניין הזה, אנחנו בוחרים לאיזה פורט חיברנו את זה, לפין במקרה הזה 5, איזה צליל אנחנו רוצים ליצור, רק שפה אנחנו נצטרך, ואנחנו נדבר על זה בסרטונים הבאים, לתת לו תדירות מסוימת. לכל צליל יש תדירות מסוימת, ואנחנו נצטרך לתת למחשב את התדירות של הצליל שאנחנו רוצים, ולמשך כמה זמן אנחנו רוצים להפיק את הצליל, שזה בדומה לזמזם הפשוט. היום, כמו שאמרנו, נשתמש בפקודה של הזמזם הפשוט, ובואו נתחיל ישר מזה שאנחנו בוחרים שהוא מחובר בדיג'יטל פין 5, ואנחנו רוצים שהצליל שלנו יהיה למשך מחצית השנייה. אתם שואלים את עצמכם למה מחצית השנייה? מאוד פשוט, ישבתי, תזמנתי את המנגינה, יותר נכון הסתכלתי על התווים וראיתי שתו בודד במקרה הזה הוא נמשך בערך מחצית השנייה, ומפה אנחנו יכולים לגזור בעצם את ההתחלה של המנגינה. המנגינה הזו של הסימפוניה התשיעית בעצם מבחינת תווים זה מי, מי, פה, סול וכהנה וכהנה. אנחנו לא נעשה את כל המנגינה פה, יש לי את זה שמור בנפרד, אבל בואו נתחיל. הצליל הראשון של המנגינה זה מי, ולאחר מכן אנחנו מוסיפים עוד פעם מי, זה מי, מי, פה, סול, ולכן אנחנו פשוט נמשיך ברצף הזה של להעתיק ולהעתיק, וכל פעם אני משנה את הצליל. כל הצלילים האלה ביצירה הספציפית הזו הם תווים בודדים, ולכן בואו שנייה, במקום מה שאנחנו נוכל לעשות פה, שמור לי, שוב אני מזכיר לכם, אני שומר פרויקטים, שמור לי פה בצד הפרויקט שעשינו כבר. שנייה, נמצא את זה. הנה הפרויקט שלנו, שבעצם יש לנו את כל המנגינה, שמי, מי, פה, סול, סול, פה, מי, רה, דו, דו, ונמשיך ככה. מוזיקאי דגול אני לא, אבל לקרוא תווים פשוטים אני יודע. כנ"ל אפשר לעשות פרויקטים כאלה על בסיס שמיעה של סרטונים ביוטיוב, ומי שרוצה ללמוד לנגן בעזרת הזמזם של הארדואינו, זה אולי לא כלי נגינה של תזמורת
מכובדת, אבל עדיין אפשר לייצר פה בהחלט מנגינות חביבות. מה שחשוב, שאני חושב שטוב להוסיף את זה בתוכנה כזו, זה בסוף המנגינה אני הוספתי פה פקודת wait של 2 שניות, בכדי שנוכל לעשות הפרדה בין סוף המנגינה, כי כמובן אמרנו שהוא חוזר בהילולה לתחילת המנגינה ועוד פעם מתחיל לנגן. אז זה פשוט התוספת האישית שלי, היא לא חובה, אבל זה כן נותן הפרדה נחמדה לדעתי. מה שנעשה כמובן זה שמפה אנחנו ניקח את הקוד שלנו. בואו נתעכב שנייה פה על הקוד, בדרך כלל אנחנו לא מתעכבים על קוד, אבל אתם רואים פה שיש פה מספר, 3 מספרים שמופרדים בפסיק. בעצם המספר האמצעי שרשום פה 329, זה התדירות, כלומר הצליל מי. ואם אנחנו עוקבים אחרי המנגינה, היה לנו מי 349 זה פה, ומי שרוצה אחר כך שיהיה לו את התדירויות של הצליל, כי כמו שראיתם בתפריטים, אי אפשר לייצר בתפריט הפשוט, לדוגמה, מי דיאז או רה במול, צריך לעשות את הדברים האלה דרך הפקודה יותר מסובכת של הבאזר, שאנחנו נציג אותה בסרטון בהמשך, ביותר בהרחבה בעזרת תדירות מסוימת. לכן שווה אולי להתעמק בזה מי שרוצה ליצור מנגינות יותר מסובכות, אבל לעת עתה בואו נעתיק את הקוד שלנו, נלך ללוח של הארדואינו, בואו נמחק את מה שכבר היה פה, ואנחנו שמים את הקוד שלנו, ובואו נעשה upload ונראה איזה יצירת מופת יוצאת לנו מתוך הזמזם. האם התזמורת שלנו מוכנה? ויש לנו פה מנגינה. וההמתנה הזו. עכשיו למען השפיות שלי אני אנתק עכשיו את הזמזם מהלוח, כי אני חושב שכמו שהבנתם מהצליל החביב שהזמזם מפיק, זה עלול לגרום לבעיות נפשיות אם מאזינים לזה יותר מדי, אז אני אחסוך מכם גם את הזמזם למען הסיום של הסרטון. בואו נעשה חזרה קטנה על מה שעשינו. אנחנו סך הכל השתמשנו בסרטון הזה בשתי פקודות, הפקודה של הזמזם שלנו ופקודת המתן בסוף, אמרנו זה היה התוספת האישית שלי, והפקודה של הזמזם, כמו שהדגשנו, יכולה לעשות רק צלילים שלמים, כלומר לא דיאזים ולא במולים. בשביל זה אנחנו נדבר באחד מהסרטונים הבאים על הזמזם היותר מסובך, ואני מזכיר לכם שעם מספיק השקעה אני בטוח שאפשר לייצר ממש תזמורת שלמה רק מלוחות ארדואינו וזמזמים. אז תודה על ההקשבה, נתראה בסרטונים הבאים.